כמה שהמין הזה חסר מודעות לגבי התזונה והבריאות שלו, והוא מנציח את זה ברמת המודעות שדרכה הוא בוחר לחיות. תחשבו על זה רגע. יש בני אדם חווים כל כך הרבה חולי, והם הולכים למקום הזה שנקרא קופת חולים, בשביל לקבל תרופות וחור. עכשיו, מי לוקח תרופות? אנשים שהם בריאים? לא, אם אתה בריא הכל מעולה. מי שחולה לוקח תרופות. עכשיו, חוסר המודעות האנושית יצרה חולי, ואחרי שיצרה חולי היא אומרת, אוקיי, איך אני עכשיו אתקן את זה, איך אני, מה אני אעשה? אז היא המציאה כל מיני תרופות ומשתמשת בכימיה חיצונית בשביל לנסות לתקן את זה, במקום פשוט לא לגרום לחולי מלכתחילה. ואני מבטיח לכם, נשמות יקרות, שלכל חולי שקיים אצל כל בן אדם יש מרפא. אבל עוד פעם, בשביל ככה לנוכל לפעול מתוך מודעות נצחית, כי אנשים בריאים לא הולכים למקום שנקרא קופת חולים, רק אנשים חולים הולכים למקום שנקרא קופת חולים. כי בחולי יש כסף. בבריאות, אם אתה בריא הכל מעולה, אז אין שום צורך גם לבזבז כסף. איי איי, מתי המין הזה כבר יבין? מתי?